אחד מהיצורים המדהימים ששכנו חודשים ארוכים מאחורי הקלעים הוא גור הדלק צהוב הגרון. נקבת הדלק הייתה מאז ומעולם בעלת אופי לחוץ ומפוחד מאוד, ולכן גם לאחר ההמלטה אפשרו לה המטפלים לשעות עם הגור מאחורי הקלעים. במשך חודשים נראה רק הזכר בתצוגה. במהלך חודשים אלה עקבו המטפלים אחר האם והגור בעזרת מצלמה במעגל סגור, ונעשה מאמץ גדול שלא להפריע לה. גם לאחר שהתחילו השניים לצאת לחצר, מעטים המבקרים שהצליחו לראותם בתצוגה. כל רחש קטן היה גורם להם לברוח במהירות אל הבית המוגן. במהלך הקיץ התרגלו השניים לחשיפה לקהל, והחלו ליהנות ממרחבי התצוגה היפה. מכיוון שעדיין לא פגש הזכר את הגור, תוכלו לראות בתצוגה רק את האם והגור או את הזכר לחליפין. הדלקים צהובי הגרון הם טורפים מרשימים, החיים ביערות דרום-מזרח אסיה, ומאוימים שם כמינים רבים אחרים מצייד והרס בית הגידול. משימות רבות עומדות בפני מטפלי בעלי החיים. הם צריכים לדאוג להם למזון, לדאוג לרווחתם ולאיכות חייהם, וגם לדאוג להם להעשרות. העשרות הן בעצם פעילויות שונות המאתגרות את בעלי החיים, מחזקות את המיומנויות הטבעיות שלהם, ומעשירות את שגרת יומן בעניין ובהתרגשות. העשרות צריכות להשתנות כל הזמן, ולכן המטפלים עמלים על רעיונות שונים המתאימים לבעלי החיים בהם הם מטפלים. בחודשי הקיץ נערכה בגן החיות תחרות בין המטפלים בנושא פיתוח העשרות. העשרות נחלקו לקטגוריות שונות, העשרות הקשורות למזון, ריח, מים ועוד. המטפלת הילית שולוב, האחראית והשופטת בתחרות, הודדה במיוחד העשרות העשויות מחומרים ממוחזרים. במקום הראשון והיוקרתי בתחרות זכתה רבקה רחל, בת שירות לאומי, שפיתחה העשרות שונות לבעלי החיים הנמצאים במרפאת גן החיות. משחק שצבעוני, צבעים ככה זה מאוד צבעוני, מאוד מתעסקים. זה גם יכול להיות שאני אעביר את זה מכלוב לכלוב, זה יכול להיות מאוד עשרתי, כי בעצם זה היה מחיה אחרת ועבר למחיה אחרת. יש פה תבניות ביצים עם הצטרובלים בפנים, שבעצם התבניות ביצים זה המחזור שאנחנו מחזרים פה בגן, והצטרובל זה בעצם גם משהו טבעי, שהם גם אוהבים את הצטרובלים. זה משהו יותר כאילו משחק, צעצוע ככה, שיהיה להם לכיף שלהם. בחצר של התמרינים לבני הקודקוד, שבביתן חיות קטנות, שוכן לו גם זוג אגוטים. האגוטים הם מכרסמים גדולים החיים על קרקעית היער בדרום אמריקה. ממש כמו בבית גידולם שבטבע, הם חולקים את התצוגה עם התמרינים הסקרנים הנמצאים על הענפים שמעליהם. במהלך הקיץ נולד לזוג גור זעיר, שמצא בתחילה מסתור בתוך אחד הגזעים הנמצאים בתצוגה. הגור היטיב כל כך להסתתר, עד שהצוות חשב שהוא נעלם באורך מסתורי. כשהגור גדל, הוא הציץ לאט לאט ממקום המסתור, ולמד להתחבא בתוך העשב, ולטייל עם ההורים ברחבי התצוגה. בגיל שבועיים בערך, החל לטעום גם מהמזון של ההורים, בנוסף לחלב האם. האגוטים אוכלים פירות וזרעים, ומתמחים גם בפיצוח אגוזים, אותם הם שומרים במאגרים מיוחדים, על קרקעית היער.